את לא יכולה להיכנס. זה יפה? היית רוצה לראות את זה במוזיאון עכשיו? כי הוא לא נותן לי להכניס. אני רוצה לתלות, הוא לא נותן לי. אני רוצה להכניס. לא יכול. לא יעזור לה. לא יעזור כמה. שלי, כי אני עוד רגע משתגעת. אני רוצה להכניס, תקרא למי שצריך. מצילי תקרא, אני מאוד מצטערת, אני רוצה להיכנס. אני מאוד מצטערת. מחר את משתגעת, מחר יצא את לא. בבקשה. חוצה. הוא לא נותן לי להיכנס. רוצים לראות אומנות? זאת אומנות! באתם מוזיאון ישראל, זאת אומנות! שמה שומר שלא מבין באומנות אומר לי